פרשת כי תבוא, שאנחנו קוראים אותה כבר סמוך סמוך לראש השנה, אנחנו כבר באמצע חודש אלול, כוללת בתחילתה סדרה ארוכה מאוד של ברכות. בכל תחום אפשרי. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו גן עדן עלי אדמות. הן לפרט, בבריאות, בהולדה, בשמחה, אין לכלל, למדינה, ביטחון, מה לא, הכל. ולאחר מכן, 98 קללות. רק לקרוא אותם זה מחריד. ואם להיזכר שהם באמת קרו לצערנו, ולא פעם ולא פעמיים, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, ביתר, ולאסוננו, גם בדור שלנו, השואה הנורא, הדברים גם היו. אז תשאל שאלה, אז מי זה הטיפש שיעשה חטאים? הלא הפתגם אומר שכל טיפש בשביל עצמו הוא חכם. כך אומר הפתגם העממי. כל טיפש בשביל עצמו הוא חכם. אז מי הוא אותו אדם שיחטא? מילא, אולי בדורות הראשונים נגיד מי שלא האמין. אבל זה כבר לא אמונה. זאת כבר, לצערנו, ידיעה. גם בדברים הכי דמיוניים, ששכל אנוש לא תופס אותם עד היום, אנחנו חווינו זה בדור האחרון. ועדיין יש אנשים בקרבנו שחיים, עדים, נאמנים. התשובה כתובה כאן בגמרא במסכת סוכה, דף נ"ב עמוד ראשון בסוף העמוד. אמר רבי יצחק, יצרו של האדם מתגבר עליו בכל יום, שנאמר רק כל היום, רק כל היום. יש פסוק, רק כל היום. ואומר רש"י, רק כל היום, כל היום רעתו מתווספת. היצרה של היום לא של אתמול, הוא יותר גדול. זה הבו, יצרו של אדם מתגבר בלשון תגבורת. היצר רע הולך וגודל אצל בן אדם. ועד כדי כך שאמרו, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אמר רבי שמעון בן לקיש, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום ומבקש להמיתו. לא סתם ככה איזה חטא קטן, כישלון קטן, צערה קטנה, להמיתו. מה זה להמיתו? בעולם הזה ובעולם הבא, שלא תהיה טעות, גם כאן. כל הקטסטרופות שבעולם, זה הוא עושה אותן. שנאמר בתהילים, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. אלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו, אינו יכול לו. שנאמר, שם בתהילים, השם לא יעזבנו בידו ולא ירשיענו בישבתו. כלומר, מי שמציל את האדם, היחיד שמציל ושומר את האדם זה רק הקדוש ברוך הוא. מה זה אומר? יצר הרע הוא מלאך גדול, גדול וחזק. והאדם מה הוא? עפר מן האדמה. טיפס רוחה, כחלום יעוף. ולכן, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזרו, הוא לא יכול לו. אין בטבע האנושי להתגבר על היצר. זה מה שמגלה לנו רבי שמעון בן לקיש. חז"ל הם, ורק הם, יודעים את הדברים מסוד השם ליראיו. ומראים את זה בתוך הפסוקים. ומכאן שבאמת בן אדם בכוח טבעי לא יכול להתגבר על יצרה. קוראים לזה דחפים, יצרים,
תאוות, דחפים, יש לזה שמות בפסיכולוגיה, בשפה האנושית. רק אם הקדוש ברוך הוא יעזור לו, הוא יכול להתגבר, כי הוא כל יכול. אז כאן כמובן תתעוררנה כמה שאלות. למה באמת הקדוש ברוך הוא נתן לו כזה כוח גדול? יותר מאדם? הרי אדם בא כאן לעמוד לבחירה חופשית. אז ההגינות מחייבת שהכוחות יהיו שווים. אבל אם מההתחלה היצר הוא יותר הרע, זה מאבק לא שקול. אם זה מאבק לא שקול, זה לא הוגן. הצור טעמים פועלו ככל רחב משפט, כתוב פרשת האזינו. כל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אז איך אומר כאן רבי שמעון בן לקיש, היצרה יותר חזק מהאדם? למה הקדוש ברוך הוא ברא שדווקא אם השם יעזור לו, הוא יצליח לנצח? במסכת ברכות, בתחילת המסכת, דפי, אמר רבי לוי בר חמא, אמר רבי שמעון בן לקיש, בשמו של רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, שנאמר רגזו ואל תחטאו. כלומר, כדי שאתה לא תבוא לחטא, אתה צריך להרגיז יצר טוב על יצר רע. מה זה מילה להרגיז? בשפה המקובלת זה בן אדם מתרגז. מה פירוש יצר הטוב הוא מתרגז? מתרגז על יצר רע? אומר רש"י, ירגיז יצר הטוב שיעשה מלחמה עם יצר רע. כלומר, האדם, יש כאן חידוש גדול מאוד בעבודת השם. האדם צריך ליצור כל הזמן מצב של מלחמה של הטוב נגד הרע. בפנים. אם ניצחו מוטף, ואם לאו, יעסוק בתורה. שנאמר, אמרו בלבבכם, תעלה דרגה, תעלה דרגה במלחמה, תעסוק בתורה שהיא תוכל לעזור לך להתגבר על היצרה. אם ניצחו מוטף ואם לאו, יקרא קריאת שמע, שנאמר על משכבכם. מה קוראים על המיטה? בשור בכל מקומך, שמע ישראל. כשמע ישראל לקבלת עול מלכות שמיים, זה עוד אמצעי יותר כבד. אנחנו עולים בנשקים, במלחמה. אם ניצחו מוטב, ואם לאו, יזכור יום המוות. אדם יזכיר לעצמו את יום המוות. שנאמר, ודומו על משכבכם. דומו סלע. דומו. מה זה דומו? אומר רש"י, יום הדומיה הוא יום המוות, שהוא דומיה עולמית. כמו אדם צריך להזכיר לעצמו שהוא ימות. בואו נבין את המאמר הזה. הלא המאמר הזה בא לתת לנו איזושהי אסטרטגיה. איך בן אדם באמת יכול לנצח את היצרה שיותר חזק? לעולם. מה בו שמילה לעולם? אמר רבי שמעון בן לקיש, ירגיז יצר הטוב. ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. מה זה לעולם? אז האמת שהמפרשים התקשו ונתנו מספר פירושים במילה לעולם. הגר"א וגם החפץ חיים מסבירים שלעולם פירושו זאת לא מלחמה קצרה, אלא זאת מלחמה לכל החיים. לעולם זה תמיד. שלא יחשוב האדם שזהו, הוא ניצח את היצרה, הוא כבר צדיק, שבוע שלם היצרה לא בא לו, חכה. תהיה באיקון, מה שנקרא. ואפילו אם נדמה לך שניצחת, פתאום הוא יעשה תחיית המתים. פתאום הוא יכול להרביץ עליך התקפת פתע, פתאום. ואתה נדהם, אתה בטוח שזה כבר נרגע, בום. יש כאלה שפרשו את המילה לעולם
פירושו בתקופות שונות של החיים. תקופות הזקנה, תקופות עייפות, תקופות מחלה, שלכאורה בן אדם הוא חלש, ולכאורה יצרה כבר עזב אותו. לא. התנא אומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. והגר"א מוסיף, ריגזו אל תחטאו. רק אם תרגזו תמיד, אז לא תחטאו. והחפץ חיים הוסיף את דברי הגמרא לקמן בדף סמך א', שהמשילה את היצרה לזבוב. זבוב הוא יצור תורדני. אם בא כלב, חתול, אתם לוקחים אבן, זורקים, גמרנו, הוא לא חוזר. בורח מהר. הוא לא חוזר. לא כלב, לא חתול, אחד. זבוב, תעשה לו מכה, תעשה ככה, ככה הוא בא מאחורה, הוא יבוא עוד שתי דקות עוד פעם, הוא לא מתעייף ולא מתבייש ולא מתייאש, הוא כל הזמן ממשיך. המשילו חז"ל בדף סמך א' מסכת סוק ברכות את היצרה לאותו זבוב. זה הפירוש לעולם. אחד מגדולי גדולי עמודי המוסר, ספר המוסר הקלאסי כל הדורות, חובת הלבבות. רבנו בכי, הדיין הספרדי, כתב זאת לפני כ-900 שנה. הוא נותן לנו סיפור. בשער ייחוד המעשה, מסופר על צדיק אחד שפגש אנשים שחזרו בתרועת ניצחון ממלחמה נגד אויביהם. אחרי שגברו עליהם בקרב עז ושללו שלל. הם יצאו בניצחון גדול, עטורים בזרי דפנה, ניצחון מהולל, והם מרגישים כרגע באופוריה, למעלה. אמר להם הצדיק, אתם שמחים בניצחון מדי מוקדם, כי רק במלחמה הקטנה ניצחתם ושללתם שלל. עדיין עומדת לפניכם המלחמה הגדולה. חזרתם למולדת, חזרתם עטורי ניצחון, אבל מלחמה גדולה מחכה לכם. שאלו אותו אותם אנשים, איזה מלחמה גדולה עומדת לפנינו? ענה להם הצדיק, מלחמת היצר וצבעותיו. ראה אחי, כמה מפליא הוא האופי של היצר, שהרי כל אויב שיש לך עם מנך מנצח אותו פעם ופעמיים, הוא מרפא ממך. והוא לא עולה יותר על דעתו להילחם נגדך, מפני שהוא נוכח לדעת כי כוחך גדול מכוחו. לכן הוא מתייאש מלנצח אותך ומלהתגבר עליך. ואילו אתה מסתפק מה שניצחת אותו ועדפת אותו, למרות שלא חיסלת אותו. הנה תראו, אויבים גדולים שלנו, אויבים גדולים, קשים ואכזרים. החיזבאללה בצפון, החמאס בדרום. הם לא מתייאשים, הם אומרים הצהרות, אבל אתם רואים, ברוך השם, כמה שנים שקט. למה? כי הם קיבלו חזק חזק. קיבלו חזק חזק, והם מבינים שזה לא כדאי. אם כן, גם האויב הכי רע, הכי קשה, הכי אכזרי, הכנסת בו פעם, פעמיים חזק, הוא תופס מרחק. אבל היצר אינו כן. הוא לא מסתפק בניצחון אחד, אפילו 100 צחדות. בין שהוא ניצח אותך, או בין שניצחתו. אם ניצחת את היצרה 100 פעמים, או הוא ניצח אותך, הוא לא מסתפק. כי אם הוא ניצח אותך, הם איתך. הוא לא מסתפק שתרים דגל לבן, הוא ממית אותך בעולם הזה ובעולם הבא. אם תנצחהו, הוא לא יקנע, ואפילו לא ייתן לך הרפיה לא ליום ולא לשבועיים. ימשיך לערוב לך כל ימיך כדי לנצח אותך בסופו של דבר. כמו שאמרו חכמינו פרקי אבות פרק שני, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. זה לא כמו איזה אויב פיזי, איזו מדינה, איזו מעצמה, איזו כנופיה, לא.
אינו מזלזל אפילו בענייניך הכי קטן, מלנצח אותך, כדי שניצחון זה ישמש לו מדרגה שמנה יעלה לנצח אותך בדבר גדול יותר. זאת אומרת, הוא ראה שבגדול לא הלך. הוא בא אליך, בוא תעבור עבירות קשות, חמורות, אהבת אותו. כן. היצרה עושה חושבים, חוזר לך דברים קטנים. קצת זה, קצת כזה, קצת ככה. לא שהוא יתייאש מהדבר הגדול. לא הלך לו בנוקאוט, לא הלך לגמור אותך מכה אחת, הוא הלך בנקודות. אווירה קטנה, כזה עוד אחת, היום אומר לו עשה כך, אחר אומר לו עשה כך, והוא מקווה שבסוף הוא ינצח. כל אלה דברים של חובת הלבבות, של הצדיק שאמר לאותם אנשים שחזרו במלחמה. על כן אל תיבהל מפניו. אני קודם כל סיפרת לך שהוא קשה, שהוא חזק. יכולה להיות מסקנה של פחד. כשאתה יודע שיש כזה אויב חזק, אתה יכול לקבל שיתוק, אלם קרב. אז אני אומר לך את הצד השני של המטבע, אל תיבהל. למרות שציוותיו עצומים, אל תפחד ממנו, למרות שעוזריו רבים, שהרי כל כוונתו היא להראות שהשקר הוא אמת. כל מגמתו היא להוכיח שהכזב הוא נכון. אם תבחין בחולשתו זו, תראה באיזה קלות תוכל להביא עליו תבוסה, וכמה מהר תוכל להשמידו. עד כאן דבריו, הוא ממשיך עוד, אבל ציטטתי קטע מדבריו של חובת הלבבות בשעה איחוד המעשה. והוא מסכם את התמונה ככה. יש במלחמה מה שמכונה בשפה העולמית עקב אכילס. בתרגום לעברית, נקודת התורפה. לכל אדם, לכל צבא, לכל כוח, יש גם נקודת תורפה. שאתה תמיד חותר למצוא אותה. אז אני אגלה לך. נקודת התורפה של היצר הרע שהכל שקר. אבל כל המצב שלו בעולם הזה להראות שזה אמת. והוא מצליח להפנט את האנשים, ולאחז את עיניהם, או להוליך אותם שולל אחריו, כסלע טבח יובל. והם חושבים שזה טוב, וזה יפה, וזה כדאי. הכל שקר. אחיזת עיניים. ועכשיו לא הזמן להריר בדוגמאות. יכלתי להריר לכם דוגמאות בכל תחום שהוא. בכל תחום שהוא. מתחומי החברה עד תחומי המדע. על שקרים ורמאויות והונאות. שמסמרות שיער. המטרה להוכיח שהשקר זה האמת. אבל אם אתה תצליח לחשוף את זה, ניצחת אותו. ניצחת אותו. מה שנקרא המלך ערום. אז בואו נחזור לראשית הדברים. שאל רבי יצחק בלייזר, שהוא מכונה רבי צהלי פטרבורגר, בגלל שהוא הרב של עיר פטרבורג, גדול תלמידיו של רבי ישראל סלנטר. הוא שואל בספר כוכבי אור, למה באמת הקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע שהוא יותר חזק מאדם? ורק אם האדם יתפלל, השם יבוא לעזור לו. למה הוא לא ברא אותו שווה ערך? ובייחוד אם מסתכל האדם מצד אחד על האהבה של הקדוש ברוך הוא אליו, על כל הברכות כמו שציינו, שהקדוש ברוך הוא נותן ורוצה לתת לכל אדם. ולהפך, את מידת הדין הנורא, את מידת המשפט של הקדוש ברוך הוא, על מי שממרה את רצונו, אז זה לא מספיק לו כדי להתרסן? זה לא מספיק לו כדי לברוח מהיצר, הרי לא עוסקים בטיפשים. אנחנו כולנו, איך אומרים, כולנו חכמים בהגדה של פסח, כולנו נבונים, כולנו יודעים. זה לא דברים נסתרים. כשבאדם יבחון טוב, הוא רואה בסוף
כמו שאומר הפתגם העולמי, סוף גנב לתלייה. גם מה שבאדם חושב שהוא עושה ולא רואים אותו, בסוף תופסים אותו. מאנשים פשוטים, עד החמים, עד נשיאים. נשיא ברזיל, לקחו אותה על בית סוהר. גנב גנב, בסוף תפסו אותו. אני בכוונה תמיד מביא דוגמאות מארצות אחרות, שלא יגידו שאני מתכוון לפוליטיקה. אבל זה עכשיו קרה, לא הרבה זמן. וזה שבא ממקומו, גם הלך לשם. עד אנשים פשוטים, רואים את זה. ואני יכול לתת לכם מכל תחומי החיים. ואותנו אנשים, כמו שהעריך הרמב״ם, הרופא הגדול, שרצים אחרי הנאות ותאגבות הגוף, יוכלו מחר בוקר לקופת חולים או לבית הקברות, תמצאו אותה שם. מה? הגוף זה לא מכונה אינסופית. אני לא אוטומט. תעשה תאוות, תענוגות, הררם, תקבל את החשבונית. מי שחושב שהחגיגה תימשך תמיד, יש לו טעות. תלך לראות את האנשים שהגיעו לאוברדרף בגוף. זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד. הרבה דרישות שהוא דורש מהגוף חוזרות כמו צ'ק ללא כיסוי. לא עובד. אז לכו תראו. בן אדם שיש לו שכל ישר, הוא מבין שהכל זה הבל אבונים. הבל אבונים. תוכלו לראות דוגמה, אני בכוונה מכיר דברים שאנשים כולם מכירים. תוכלו לראות את החברים של אורי זוהר, שיהיה בריא עד 120, אף אחד לא נמצא בעולם. כולם כבר מתו לפני הרבה שנים. גם לא בצורה הכי סימפטית. למה? הם ישוכו לגמור את המנוע, לגמור את הבטריה. אתם מדבקים בשם אלוקיכם, תראו אותו באור השם בריא, רענן, חכם, פיקח, ילדים טובים, הכל. כלומר, אתה יכול לראות את הדרכים האלה. תקח, תעשה סטטיסטיקה, תקבל את התוצאות. אבל היצר לא נותן לאדם להסתכל שם. לא נותן לו. פן בעיניו יראה, אומר הנביא, ובאוזניו ישמע, ושב ורפא לו. אני מניח שכולכם יודעים, אם אתם לא יודעים, אני אספר לכם מה אני כן יודע. אני הזמנתי מאות מאות אנשים, לא לדבר גדול. לא תשמרו שבת, לא תימנעו מאכילת נבלות, תבואו רק תראה מה זה שבת. לא רוצה. למה? תאין לדם היו, גואטמלה נסו, אני לא אשפור לכם כמה דרכונים כבר הם החליפו. וזה עלה הרבה כסף. למה כאן הם? הם פוחדים. היצרה מפחיד אותם. אם תראה את האמת, אולי תחזור בתשובה. ועובדה שהוא מצליח. נגד כל רציונל שהוא. נגד כל רציונל שהוא. למה? כי הוא מלאך. למה? כי הוא חזק. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. אם כן שואל כאן בכוח ואור, למה באמת הקדוש ברוך הוא ברא את זה באופן כזה? אומר כאן רבי צלב בלזר ככה. אמנם כאשר הנפש כלואה במאסר החומר, יצר לב האדם רע מנעוריו. ככה אומר הפסוק. ולבבו פונה לתאוות החומריות, ולכן האדם עלול לשכוח בהשם יתברך ולסור מדרך התורה והמצווה. על כן הייתה מחוכמתו יתברך שמו לפנות דרך לאדם לזכור בו יתברך שמו תמיד, על ידי ענייני הגשמים מצורכי האדם, וציווה לאדם שיתפלל אליו תמיד, יבקש רחמים מלפניו ויתברך שמו לצרכיו. וכן לזכור תמיד את חסדיו והתמדת טובותיו, ולהודות לו על חסדו, על כל מה שהנה בעולם הזה יברך. שימו לב טוב, יש כאן תשובה והסבר למה שמעט מאוד אנשים יודעים. שאלות מאוד קשות.
למה הקדוש ברוך הוא ברא שלאדם אין לו אוכל? למה? כל החיות יש להם אוכל. אין להם בעיות. אין חיות עניות וחיות עשירות. אין. אין חיות שאוכלות דליקטסים וחיות שיש להם בקושי לחם יבש. רק אצל האדם ככה. יש אנשים, כן, גם היום בעולם. מיליונים, מאות מיליונים שאין להם אוכל. בכל העולם. ומיליונים, מאות מיליונים, שיש אין סוף לאוכל. וכך תנאי דיור, תנאי מלבוש, הכל, למה? למה ברא ככה? אומר רבי צדוק ככה. זה אמצעי כדי שאדם יהיה מחובר קצת לרוחניות. אם האדם היה כמו חיה, ויש לו הכל, מה הוא צריך את השם? הוא היה שוכח. ככה אומר פרשת האזינו משה רמנו. שמנת, עבית, כסית, ויתוש אלוהה עשהו וינבל צור ישועתו. העשירות גורמת לאדם לשכוח את הקדוש ברוך הוא. לכן, ברך חוכמתו יתברך, תתפלל כל בוקר אני צריך בריאות, תתקלל כל בוקר אני צריך פרנסה וכן הלאה. ומאידך כל בוקר תודה להשם, זוקף כפופים, פוקח עברים וכיוצא בדבר. כל דבר שקיבלת, שנהנית, שוב, שזה לא יבריח אותך מאלוקים אלא יקרב אותך קונטרה. בורא פרי העץ, בורא פרי אדמה, בורא נפשות רבות. זה אמצעים כדי לחזק את הקשר בין נשמת האדם לבורא עולם. כי אם לא, הוא היה שוכח. הברכות, המצוות, לא לטובת אלוקים נבראו, כי לא צריך כלום. לטובת האדם. כדי לחזק אותו ברוחניות. וזה למעשה כתוב מסכת יומא דף פ"ו. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה לא ירד להם לישראל מן פעם אחת בשנה? אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה. מלך בשר ודם שיש לו בן אחד, הוא פסק לו בזונותיו פעם אחת בשנה. ולא היה מגביל פני אביו אלא פעם אחת בשנה. עמד ופסק בזונותיו בכל יום, והיה מקבל פני אביו כל יום. וככה גם הנמשל, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ישראל מי שיש לו ארבעה או חמישה בנים, היה דואג ואומר, שמה לא ירד מן מחר? מתפלל השם. זאת אומרת, הצרכים האלה של האדם לטובת האדם נבראו. ולכן דווקא הנחש, שכולל, אפר תאכל כל ימי חייך, בזונותיו מצויים בכל מקום, בכל עת ובכל שעה, לא בגלל שהוא חיה כל כך טובה, אלא זה העונש הכי גדול שלו, כי אם נתן לו, אל תבוא אליי, יש לך אוכל מוכן. ובאותו משל ובאותו משקל, אמרו חז"ל, אדם שיש לו שני בנים, מלך, שני בנים, בן של מלך אי אפשר להשאיר אותו שיהיה הומלס. זה לא הכבוד של המלך, של המלכות. אי אפשר להשאיר אותו שיאסוף נדבות. אבל המלך לא יכול לראות אותו. אז זה בחורה. אמר לו, כמה אתה צריך תקציב שנתי? מיליון? קח ויזה, יש בפנים מיליון. שנה הבאה אני צריך עוד מיליון. אז הבחורה הזו לא צריך לבוא כל החיים שלו למלך. סודר. אבל היה בן שהמלך אהב אותו. אמר לו, כמה אתה צריך היום? 100, 200, 300 דולר, כך. ומה יהיה מחר? אתה אומר לך, בוקר אתן לך עוד כמה אתה צריך, 300, 500, כך. כי הוא רוצה לראות אותו כל בוקר, מה נשמע, מה שלומך? אותו דבר גם כאן. כל אותם דברים נועדו לתת חיזוקים, רבותיי. חיזוקים לקשר האמיתי של הנשמה עם בורא. נשמה עם בורא. אבל עכשיו נלך קצת קדימה. מה יהיה בעבודת השם?
אם באמת בן אדם היה יכול להתגבר על יצר הרע בעצמו, בשביל מה צריך להתפלל? אתה ראתה חוכמתו יתברך לאסור ידי האדם אשר גם בנוגע לעבודתו לא יוכל לזוז בלי עזרתו יתברך שמו. ועל כן נתן כוח ועוז ביד היצר הרע אשר יתגבר על האדם, שלא יוכל האדם לנצחו בלתי השם עוזר לו. ואחרי אשר הוא צריך לעזרתו, הוא מוכר להתפלל, אחזירנו בתשובה שלמה, אשיבנו השם אליך ונשובה. מוכרח הוא להתפלל אליו לבקש רחמים מלפניו תמיד, שלא יעזבנו ביד יצרו. כמה תפילות התפלל דוד המלך עליו השלום על ענייני הנפש? חצי מספר תהילים. מה הוא מבקש? קרבת השם, עבודת השם, שמירה מיצר הרע, עבודות רוחניות. וכן אנו מתפללים בכל יום, ואל תשלט בנו יצר הרע, אף כי הבחירה בידי אדם. אם אתה אומר לשם אל תשליט יצר הרע, אם אתה אומר לשם תעזור לי בעבודת השם, איפה הבחירה חופשית? אכן הכל הוא מיסוד זה, ממה שאמרו חז"ל, אלמנה הקדוש ברוך הוא עוזרו אין יכול לו, וכל זה אין סותר לבחירה. כי כאשר יעשה אדם את שלו, כל מה שבכל לבו שתצרו, אף כי יצרו יתגבר עליו, הנה השם עוזרו ולא יעזבנו בידו. אם כן, חידוש גדול לפנינו. הקדוש ברוך הוא עוזר למי שעוזר לעצמו. כמו שחז"ל אמרו, אדם רוצה לעשות משהו, הוא צריך להתפלל וגם לעשות. אם כן, אם האדם עושה את המאמצים ואת התרגילים וההשתדלות להתגבר על היצר, אבל הוא לא יכול, כי הוא יותר חזק. אז השם אומר, יפה, אני בצד שלך ותנצח אותו. כי אתה מיצית את האפשרויות, התאמצת. כל מאמץ של האדם, אפילו הקטן ביותר, להתקרב להשם, הוא לא קטן, הוא גדול. יקר בעיני השם. יקר מאוד בעיני השם. כל מאמץ קטן. אבל אם האדם לא יעשה כלום, אז באמת היצר הרע גומר אותו. אבל עד הסוף. עד הסוף. עצם אחת לא משור. אז הקדוש ברוך הוא אומר, יפה, תתפלל אליי. כמו שאתה מתפלל על הגשמיות, תתפלל על הרוחניות. וכמו שאני עוזר לך כל יום לחיות, לאכול ולהיות בריא ולפתוח את העיניים, אל תדאג, אני אעזור לך שאתה תתגבר על היצר. ואז מה יוצא? והשם ניסה את אברהם בניסיון העשירי והקשה מכולם כדעת יצחק. ושאלו רבותינו הראשונים, מה זה והשם ניסה את אברהם? ניסיונות? אנחנו עושים ניסיונות. אם אני לוקח עובד, ואני רוצה לראות אם הוא באמת נאמן, אני עומד לתת לו תפקידים חשובים, לגלות לו הרבה סודות מהעסק. הוא אמין או לא? הוא יכול למכור מידע לאחרים בהמון כסף. אני אשים מצלמה, ואני אראה איך הוא מתנהג עם הקופה, עם הכסף, גונב, אמין או לא אמין וכדומה. זה אני, בן אדם. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה. הלא הוא יודע מה יהיה בסופו של דבר אם אברהם יעמוד בניסיון או לא. מה הפירוש? בירו הראשונים, והשם ניסה את אברהם מלשון לשאת, להרים. הניסיון מרומם את האדם. הניסיון מעלה אותו. לכן כשאדם נמצא באותו סולם, באותו טיפוס, הוא מתגבר על ניסיון, יבוא לו ניסיון יותר גדול. הוא יעשה את שלו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הדחיפה האחרונה. בוא, קפוץ, עלה, עלה. אבל קודם כל תעשה את מה שאתה יכול. כשאתה תעשה את מה אתה יכול, גם השם יעשה לך. ומכאן נבין את מה שהתחלנו מקודם. ל-
לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר רע. מה זה ירגיז? אמר רש"י שיעשה מלחמה עם יצר רע. מה פירוש הדבר? יש מה שנקרא בשפה המודרנית מלחמה מונעת. יש מה שנקרא מלחמה יזומה. יש מה שנקרא תתקוף את האויב במעוזיו. אל תחכה שהוא יגיע אליך. אל תחכה. כשאתה רואה שהאויב מכין מלחמה, הקם להורגך, השכם להורגו. ללא חמול, ללא רחמים. יצרו של אדם מתגבר כל יום. אומר רש"י, ידחוף את היצר הטוב להילחם ברע, לפני שהרע לוחם בכלל. הוא לא יגיד, תראה, אבל זה בסדר, היום היצר הרע לא צחוב אותי לאף מקום, אני לומד מהבוקר, הכל טוב ושמח, בשביל מה? לא, יש לך טעות. הוא מצטייד. הוא מצטייד בנשק, כמו שכל הסונים שלנו מסייב. כששקט זה לא הפירוש שהם נרדמו. הם מצטיידים. הם מכינים מלחמה. החכם עיניו בראשו ותוקף אותם לפני כן. ירגיז יצר הטוב על יצר רע, אומר רש"י, ידחוף את היצר הטוב לדחוף את הרע, להילחם בו. איך? איך נלחמים בו? התשובה היא זאת. אתה עושה דברים שאתה לא רוצה. מי זה אתה? אתה שלנו, אני שלנו זה יצר רע. רק צדיקים גדולים בדור, הם מגיעים לדרגות שגם הרע הופך לטוב. כמו שכתוב אצל אברהם, מצאת לבבו נאמן לפניך. יכולים, אבל זו עבודה גדולה, קשה של גדולי עולם. אבל רוב האנשים, המציאות שלהם זה יצר לב האדם רע מנורב. רע מנורב. וזה מושג שנקרא בתורת המוסר שבירת המידות. ולא רק בתורת המוסר. כל ספרי החסידות לסוגיהם ולדורותיהם מלאים בזה. היום לצערי, רוב האנשים חושבים שחסידות זה שאתה לומד כפות השחורה וגר תלווה וכל התלבושת. וכל מיני דברים חיצוניים אחרים, טיש וכדומה. כל מיני מושגים מהתחום הפולקלוריסטי, החיצוני. אבל זו טעות גסה מאוד. יסוד היסודות, ומי שרוצה אני אראה לו את זה. יסוד היסודות בכל ספרי המוסר, בלי הבדל. יש הבדלים גדולים בין זרמים שונים בחסידות. אבל בזה מכנה משותף של כולם, מהבעל שם טובה לה. שכל ירידת הנשמה לגוף זה שבירת המידות. זאת כל החסידות. אבל כרגיל, הדברים העיקריים נסתרים ונעלמים, והדברים החיצוניים, חסרי המשמעות, הם הופכים להיות המובילים. ובזה אנשים שמים את הראש שלהם. את הראש שלהם. זה לא נכון. זה חשוב פי עשר ממקווה. לא כל החסידים הקפידו על מקווה. ממש לא. על זה כולם. כי זה חיצוניות וזה פנימיות. זאת המטרה של בן אדם. הכי הרבה מקווה עוזר לו להגיע למטרה. אבל מקווה לעולם הוא לא מטרה, הוא אמצעי. לעומת שבירת המידות, זאת המטרה של ירידת הנשמה לגוף. ולכן שם מתבצר היצר הרע. והיצר הרע מתנגד שאתה תשנה משהו מהחיים שלך. תראה, אני רגיל ככה, וזה קשה לי ככה, וזה לא מסתדר אליי, ואני לא בנוי ככה, ואני נולדתי ככה, וזה מצבן אותי ככה. כל מה שאנחנו אומרים וטוענים כדי לשמר את הנוהגים ואת ההרגלים. כי מי שמדבר מתוך פינו, זה היצר הרע בכבודו ובעצמו. אמר רב לוי בר חמא, אמר רב שמעון בן לקיש. רב לוי בר חמא בשמו של רבי שמעון בן לקיש בא ומגלה לנו סוד. איך אתה תנצח? אל תחכה שהוא יגיע אליך. תרביץ. תרביץ אש. ירגיז יצר הטוב על יצר רע. אתה חי מבעוד מועד. מבעוד מועד. יש פתגם שאומר
בשדה המדיניות, למלחמה מתכוננים בזמן שלום. מי שיתחיל להתכונן כשהמלחמה מתחילה, הוא הפסיד אותה מראש. זה מה שעושה כל מדינה וכל צבא. מצטיידים בנשק, שים תמרונים, מה לא עושים? מתכוננים למלחמה. וגם מדינות שהרבה זמן לא היה להם מלחמה. ככה זה. אם כן, גם כאן. אמר רב לוי בר חמא, אמר רבי שמעון בן לקיש, ירגיז יצרת. ואם לא הצלחת, לך צעד קדימה, 4 דרגות. תלמד תורה. זה גם כן דבר שהוא מאוד לא אוהב, היצרה. בראתי יצרה, בראתי לו תורה תבלין. בסדר, לומד, לא הולך. היצרה עוד הר. תקרא קריאת שמע, עול מלכות שמיים, חזק את היראת שמיים. גם זה לא הולך. תלך הלאה, תזכור יום המוות. ואז נגמר הסיפור, ואז יש דין ויש דיין. ועומק הדין בגיהנום אין לשער, אין לשער ואין לתאר. כותב הרמב"ן בשער הגמול, שאפילו כל ייסורי איוב, אולי קראתם פעם ספר איוב, מה הוא עבר. אם ניקח אדם שהיה לו ייסורי איוב 70 שנה, וננסה לתמצת את זה, כמו שיש תמצית, אתם יודעים. תמצית פטל, תמצית זה, תמצית זה, תמצית. תנסה לתמצת את זה לדקה אחת. כלומר, לדחיסה. דחיסה עצומה של אנרגיה שלילית, של ייסורים נוראים. זה לא יגיע לדקה אחת בגיהנום. זאת אומרת, יסייר יום המוות. אבל אלה כבר הבנות אחרות שאנחנו לא נכנסים להם כרגע. אני מסביר רק את מאמר הגמרא. אנחנו כאן בחודש אלול, ולמעשה צריכים את זה כל השנה, אבל בייחוד בחודש אלול, צריכים להיכנס לתוך אותו מהלך של להרגיז יצר הטוב, על יצרה. כשאנחנו רוצים לצעוד לקראת יום הדין, שהוא, הוא תשובה או תפילה או צדקה, אז התפילה צריכה להיות בראש ובראשונה, כמו שראינו עכשיו, כמו שדוד המלך מתפלל, שהשם יעזור לנו, כל אחד במצב שלו, בדרגה שלו, אבל כמו שציינתי, השם עוזר למי שעוזר לעצמו, והעוזר לעצמו מתבטא ירגיז, כלומר ייזום מלחמה, ייזום תקיפה של האויב במעוזב. שם, לא נשב ונחכה לאויב שיתקוף אותנו, כי אז זה מאוחר. אז הוא מפתיע אותך, אתה על הפנים. ייזום, ירגיז. זה מה שלימד אותנו רב לוי בר חמא. ולכן כולנו כאן כאיש אחד, בלב אחד, שאנחנו נמצאים באוהלה של תורה, בדלת אמות של הלכה, ומתכוננים כולנו לקראת היום הגדול והנורא, יום ראש השנה, אשר בו כולנו נעבור כבני מרון לפני הקדוש ברוך הוא. הבה נלמד מרבי לוי בר חמא את אותה עבודת היצר, מה שאתה לא רוצה. זה לימדו אותנו רבותינו. מה שאתה לא רוצה, את זה תעשה. מה שאתה רוצה זה היצר רע. אז זה אתה תתנגד איתו, ותעשה את מה שאתה לא רוצה, תעשה את מה שאין לך חשק. לא תיכנע לו, בא לי, נחמד לי, רוצה, לא רוצה. כל הדברים האלה, בא לי, נחמד לי, זה אותו אחד, ההוא. עשית רחה. ואתה צריך לדעת לזהות אותו, ולתקוף אותו לפני שהוא יפתח עליך מלחמה. זה מה שבאר חובת הלבבות בעריכות. זה אויב תמידי, ותפקידנו בעולם לנצח אותו. זה יהודינו ובו כל תקוותנו. ולכן כולנו נתפלל
השיבנו השם אליך ונשובה. שהשם יקיים בנו, הקדוש ברוך הוא עוזרו. אילולי הקדוש ברוך הוא אינו, עוזרו אינו יכול לו. שהשם יעזור לכל אחד מאיתנו להתגבר על היצרה ולבנות נפש חדשה, כמו שאומר דוד המלך, הף טהור ברע לאלוקים ורוח נכון חדש בקרבי.